יופי, בחרת לעשות את ההדרכה המזורזת, איך להיות בשליטה טובה על החיים, ונתחיל בדוגמה. תדמייני ילדה קטנה שנופלת, מקבלת מכה, ובאה בוכה אל אמא שלה. והאמא שלה לא רוצה שיכאב לה, והיא מאוד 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 רוצה לעזור לה. ואז מיד היא אומרת, באמת לא קרה כלום, עוד מעט זה יעבור לך. כולנו מכירות את הדוגמה הזאת. עכשיו בואי נדמיין ילדה שבאה בוכה לאמא שלה, ומספרת לה ששתי החברות הכי טובות שלה נפגשו אתמול אחר הצהריים ולא הזמינו אותה. וואו, עכשיו האמא כבר נכנסת לסערת רגשות. מרחמת על הילדה, מרגישה בעצמה כמו ילדה קטנה, ונזכרת באירוע דומה שקרה לה כשהיא הייתה ילדה, והיא אומרת לבת שלה, לא נורא, לא קרה כלום, גם לי זה קרה ועברתי את זה. וכך היא מנסה להסיט את דעתה של הבת שלה. מה התוצאה של זה ששוב ושוב שמענו את אותם התגובות מההורים שלנו? למדנו שרגשות זה דבר מפחיד ולא נעים שצריך כמה שיותר מהר להעלים אותם. לא נעים לנו כאשר למישהו אחר לא נעים ואנחנו מנסים לפתור את זה כמה שיותר מהר. אני רוצה להציג פה דרך שונה לגמרי להסתכל על רגשות. ניקח לדוגמה אירוע שלא נעים לנו. למשל, מישהי שמרגישה שהיא זאת שעושה את כל העבודות בבית ואין לה עזרה. הבעל לא עוזר לה וגם הילדים, והם לא עושים שום מאמץ להתחשב ולהשתדל להקל. באיזה תחושה חיה אותה אישה יקרה? היא מרגישה תסכול, גם סוג של חוסר אונים על זה שהיא לבד. ברור שהרגש של התסכול לא נעים לה, והיא גם למדה שצריך לסלק את הרגש הזה כמה שיותר מהר. אז מה היא עושה? אחד משני הדברים. או שהיא אומרת אין מה לעשות וממשיכה להיות מתוסכלת, או שהיא מתלוננת אין סוף פעמים בפני כל בני הבית על כך שהיא היחידה שעובדת מבוקר עד ערב ואף אחד לא עוזר לה. בשני המקרים היא ממשיכה להרגיש רע והתחושה לא נעימה וכיפית. למה זה קורה? כיוון שהרגשות מנהלים אותנו. אנחנו מפחדים מהם ומנסים במלחמה להעלים אותם. או על ידי כניעה או על ידי מלחמה. ככה למדנו לחיות. בואו וננסה להסתכל בדרך חדשה על הרגשות שלנו. בדרך שהרגשות שלנו יקדמו אותנו ויעשו לנו טוב ולא יתישו ויכאיבו לנו. בואו נזכר לרגע איך הגוף שלנו עובד. אם נפגענו ביד שלנו, היא מתחילה לכאוב כדי לסמן לנו שמשהו לא בסדר איתה. אם ניקח אקמול, אמנם הכאב ירד קצת, אבל זה יהיה זמני והכאב יחזור כיוון שלא טיפלנו בבעיה ביד אלא רק בסימפטום שהוא הכאב עצמו. בדיוק אותו הדבר עם הרגשות שלנו. הם באים לסמן לנו על משהו שקורה. אם נרצה למשל לחצות כביש סואן, יעלה לנו רגש הפחד מפני הסכנה שנידרס. ואם לא נתייחס אליו ונתעלם ממנו, יש סכנה אמיתית שפשוט נידרס. הרגש זה כמו רמזור שמכוון אותנו ושומר עלינו, ולכן כדאי מאוד שנקשיב לו. ועכשיו נחזור לדוגמה שלא עוזרים לנו בבית. עולה תסכול, ואנחנו מנסות לסלק אותו במקום לחקור ולהבין אותו. מאחורי הרגש הזה מסתדר עניין אחר, ועוד עד שלא נבין את העניין, לא נדע איך לטפל בהצלחה במצב הזה. אז מה המסקנה? לכל רגש שלא נעים לנו יש סיבה, ויש לנו שתי ברירות. או לנסות שוב ושוב להיפטר ממנו, או פעם אחת ולתמיד לפתור אותו. איך עושים את זה? על כך בסרטון הבא. נתראה.